בוקר טוב, כינסתי אתכם הבוקר על מנת ככה לשמוע קצת לפני שאתם משתחררים מה יש לכם להגיד על השירות, 3 שנים, וזה גם למען הקד"צים הבאים. אוקיי, בוא נעשה את זה ככה שנדבר אחד אחד. זה לא הגיוני שביום חמישי יש פה 5 ארצים שמגיעים, ומולי לוקח אחד, ויורן לוקח אחד, ואפי כשהוא בוחר להגיע אז פתאום גם לוקח אחד, כאילו, מה אמור להישאר פה 20 שאלות בשביל השיפטר? עד שסוף סוף יש תחקירים בגלץ, אז מצד אחד אבנר חוקר כל היום, מצד שני יש את רינו שכל הזמן צועק, אי אפשר, לא משאירים זמן גם לזה וגם לזה, רוצים לעשות תחקירים, שיעשו תחקירים, ולא לדבר על זה שהשר חושב ששניצל תירס זה אוכל טבעוני ומזה אפשר לחיות. אתם יודעים מה? אני שמעתי את ההערות שלכם והתלונות שלכם, רשמתי את הכל על הדף ואני אעביר את הדברים הלאה, אבל יש לי רעיון. אני יוצאת עכשיו מפורום חיילים, קד"צ 13, ולא תאמין, הם העלו סוגיות קשות. איזה סוגיות הם יכולים לעלות? איזה קשות? שעות שינה, אין מזון, שעות עבודה עמוסות, ברצינות? לחץ מאוד מאוד גבוה. מה עושים? יש לי רעיון. רזיאס תסמנו. אוקיי. כן, אבל תספור עם קריזמה, ככה, כמו שצריך, גדול, אתה מפיק בגלי צהל, לא בתאגיד השידור. רזי, אלקין מחכה... מה אתה עושה? לא מדברים בטוקבק עם רזי! אלקין מחכה מ8 בבוקר, מניב רזקי! אמרתי לך לפעמים, אל תדבר עליהם בטוקבק! תשמע, ירון, עכשיו אנחנו צריכים לתמלל את המהדורה של כל ישראל, מילה במילה, לא לפשפס כלום, אסור לפשפס כלום. אוקיי. השעה 11 והנה החדשות. מה, גם את השעה 11? כן, כן, הכל. ריבי גדול? הכל. וכשהמהדורה נגמרת? גם את החסויות. שיקות זה יצורים קשים, סבבה? אוקיי. אנחנו עוד מעט נלמד לך להתמודד איתם, כי הזמן כבר לחוץ, ואולי אנחנו נקבל כמה צעקות מהם. למהדורה כאילו? צריך להיות מוכן, כן, כן, למהדורה. טוב. נו, מה קורה? אני לא מבינה, למה? כמה זמן לוקח לערוך דיווח? אלוהים, אימא, אתם אמרתם את זה לפני 5 דקות? כאילו, מה? מה, אתם משחקים שם? 55 דקות, תכף לא רוצה שידור, ואין שעות סיבה שאתם אומרים פשוט שישארתם. וואה, זה מרגיע. זהו. וואו. אתה רואה? קסם. מדהים, נכון? היא צועקת? יאללה כבר! וואו! שלום, אני ירון. שלום ירון, אני דרור. דרור? דרור. אני חייל חדש פה. מעולה, אני מפיקה כאן כבר כמה שנים את תהיה בסדר. אתה צריך להרים את הטלפון, בעצם אתה להרים? מתקשר, כן. אתה מתקשר למי ששלח לנו את הפנייה, okay. ואתה אומר לו שלום, אני ירון. שלום, אני ירון. אני מגלי צהל. מגלי צהל. ואנחנו קיבלנו את הפנייה שלך. כן. Okay. אנחנו לא יכולים להבטיח שאנחנו נטפל בפנייה שלך. אנחנו לא יכולים להבטיח לך כלום. אהלן, תומר, אני עורך הדיגיטל הראשי. אוקיי. Okay. אז בואו נלמד אותך איך מצייצים. סבבה. נירית לינור. שנאת נשים, חצי נחמה? לא, את זה עדיף שלא לצאת. לא. תקשיב, הדבר הכי חשוב בקדנות זה לדעת איך להיפטר משיפטים. אם אומרים לך לסגור את החגים, תגיד, חזר לי בתשובה. אתה כבר 8 שבתות רצוף לצאת מהתחנה הזאת, אתה לא ראית את הבית, אין לך כביסה, אין לך בגדים ללבוש. הדבר הזה שאתה מגיע אליו עם ארבע גלגלים, לא אוטו, לא נוסע, לא עובד. ירון, אני רוצה לשלוח אותך לטקס בבקעה. יש לי גם שידור, בגלגלת רצו אותי, אני לא אעמוד בזה. יש 12 שעות לשדר? 12 שעות לשדר רצוף. אחותי מתחתנת. אחד התפקידים החשובים של עורך בתקליטייה הוא למיין את הדיסקים. אז אני אקח את אלה, תמיין אותם פה במדפים. אוקיי. גם את אלה. גם את אלה. גם את אלה. ירון, לא מפוזר ככה, בוא, אתה רוצה שאני ארתק אותך? אלה גם. אוקיי. אני לא בטוח שאני אעמוד אותו. וכל אלה גם. וואו. בהצלחה. הכי חשוב, מה הבסקילה? חדש. תראה אותו. ירון, ספר לי חייך, עבר עליך היום, מה עשית? האמת, לא יאומן. קרייניות לא רואות את הבית. די. הכתבים מתמללים פרסומת של כל ישראל. הטכנאים סופגים צעקות והמפיקות היסטריות. אז מה אתה חושב לעשות? מה בשבילך? סלט מה? סלט טופו. סלט טופו, בבקשה.